אלקטרוני. העניין הבא, מעט אחרי כיבוש סיני, לפני 42 שנים, יצאו כמה קיבוצניקים מהדרום לטייל בחצי האי עם הטרקטורים שהיו במשק. בשבוע האחרון, בני דור ההמשך, באותו קיבוץ, ששמעו על הסיפור, החליטו לשחזר את החוויה ויצאו למסע שבו חרשו את הארץ מהצפון עד הדרום על טרקטורים כמובן. הכתבה של יוסי מזרחי. הטרקטור הישן כבר היה עייף מאוד. חיברו לו מחרשה והוא השתעל. ניתקו את המחרשה וחיברו לו מסדדה והוא גמגם. ניתקו את המסדדה וחיברו לו מקצרה והוא נחנק. ובסוף הוא השתנק, השתתק, עצר ולא זז. זה לא נקרא לי אותה, אבל אל תשליך לזה שום דבר על החקלאות. כמה שאני אוהב אותך, ארץ ישראל. ההגדרה הייתה מסע של ערבות הדדית. מסע אל זמנים שחלפו אל מקצוע החקלאות שכמעט ונזנח. אל אלו שהיו מודל לחיקוי ומאז נדחקו. לטובת התעשייה, הקדמה וההייטק. ובקטע חיובי בלבד, לבוא, לעשות כבוד לחקלאים, לעבור בין חקלאי לחקלאי, להזמין אותם בערבים, ללחוץ להם את היד ולהגיד להם, חבר'ה, כל הכבוד. להיכנס, יעשו לכם קפה, רק התחלתי את הדיון. הרווחנו את הקפה, לא ממש, אה? תחנה ראשונה, גידולי השדה של קיבוץ יגור. בהפסקה הקצרה בין כתיף הכותנה לבוטנים. הוותיקים נהנים להיזכר בתקופות אחרות כשהענף היה גאוות הקיבוץ. האנשים מטבע הדברים בשנים האחרונות יותר מחפשים את העבודות במשרד, פחות בשמש, קצת עצור, אבל זאת המציאות, אין מה לעשות. יוזם המסע הוא תום, הבן של עמי. האבא כמעט 60 שנים בחוץ בשדה, הבן בחר בדרך אחרת. זה טוב שהוא הלך לעסקים, תאמין לי, בעסקים עושים הרבה יותר כסף מאשר בחקלאות. חקלאות נעשה בפנסיה, בתור תחביב. שיבואו למסדה, כל ארבעה ומאות מאות מסגרים הכירה. תראו את המקום. לא טרקטורים, לא רחבים. שטח הכלי מובס, נכנו אותו לזריעה, ואתם חוגיים. גם היום השני נפתח בקפה וקצת מנוחה. המטרה היא תמיכה בחקלאות, אבל לא כל החקלאים חיבקו אותם, לפחות לא בהתחלה. אנחנו מביאים סטארטר בצד? כן, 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 כן. כמו שהיה לנו בקיבוץ, נו. מי זה כל החבר'ה האלה? זה חבורה שהחליטו שהם נותנים כבוד לחקלאות. אוי, בואי, איזה פספוס. תגיד, הם נאיבים החבר'ה? לא. זה העתיד שלנו, מה אתה רוצה? מי ייתן אוכל לעולם, תגיד לי. אני שואל אותך, דרך אגב, מה, יוכלו מקדונלד? מאיפה הבשר יגיע למקדונלד? מאיפה החסה תגיע למקדונלד? מנדלניסטים? מדנקנר? מי יביא להם את זה בסופו של דבר? תום ויוני אמנם יזמו את חוצי ישראל החקלאי, אבל המקור נמצא אי שם בתחילת שנות ה-70. חקלאי קיבוץ נירים יצאו עם הטרקטורים לטיול בין 1,200 קילומטרים בשטח הכבוש סיני. באותה תקופה היו מבטנים את ה... מדפנים. עם נגד מיקוש. אשכנאי הם לא הרשה שנשים ייסעו על הנחתת בכלל, על כלים של חיל הים, אבל אשתו של מוטי התחפשה לבן והגיע איכשהו לשערי בנחתת. ואם
ואם כבר טרקטורים, אז חזרנו לטרקטור הראשון שרובנו הכרנו. אמרו לי שאתה חתמת על יותר ספרים ממה שאני חתמתי. בתוך הספר על הדוד אהרון. קניתי טרקטור כזה ב-1960, והיו מצבים שהייתי צריך להגיד לו, תשמע עוד קצת, עוד קצת, תמשוך עוד קצת, ואחר כך הכל יהיה בסדר. והוא משך, הוא באמת החבר הכי טוב שלי. אני חושב שאם הדוד אהרון היה מתלווה למסע ודואג לטרקטור במהלך הדרך, לא היה מקום שהטרקטור הזה לא היה עובר. וואלה, יש פה סיפור גדול בין מכונה, בין המכונה ובין האדם. המחרישות שהם חרשו בהם, הידיים שלהם שזרעו את החיטה, זה היו הידיים הראשונות שזרעו כאן על האדמה הזאת אחרי 2,000 שנות גלות, שזרעו חיטה ללכת. אתם כמה זה מרגש? אחרי 5 ימים לא קלים, בלי מזגן, במהירות ממוצעת של 30 קמ"ש. המסע שהחל בצפון מסתיים בקיבוץ נירים בדרום. שם מקבלים את פניהם הוותיקים, אלו שעשו את זה הרבה קודם. במדינה הזאת כבר הפסיקו ללכת ברגל או לטייל במשהו מיוחד, אלא רק במכוניות. ואם יש רעיון חדש, רעיון ישן חדש, הרי זה מבורך. יש חקלאות, יש חקלאות. לא פגשנו אף אחד שהוא היה ממורמר על מצבו. אתה רואה עדיין יש את הניצוץ. לא הכל כסף, לא הכל כסף. בסוף היום הטרקטורים חוזרים צפונה. חלקם ישובו לשדה, חלקם ישכבו במוסך במסגריה, כדי להזכיר לדור הצעיר שפעם מזמן, לפני עידן הפייסבוק, האייפד והסמארטפון, הייתה ישראל פשוטה, תמימה, ישראל אחרת. ולפעמים הם נסעו לשדות רק שניהם לבדם, הדוד אהרון שר שירים, הטרקטור הישן טרטר טרטורים, לא ממש כמו פעם, אבל שמחים ומאושרים. ארץ ישראל. לא מעט זוגות.